בבתי הספר בהם הייתה שביתה יפוצו התלמידים בלחם שום, כך נמסר. וכעת לקראת ערב החג, הכברות מזמזמות בהתרגשות והדבש ניגר. אהוד מאיר שלנו. אהוד, הולכת להיות שנה מתוקה? כן, שנה מתוקה. אין לי מושג, הכברות שם, אני לא מתקרב אליהם, דיברנו על זה מקודם. תיזהר לנו שם, אהוד. ובכל זאת, הדבש מעבר להיותו מתוק, הוא גם מזין וטוב לאור. לא ממש. אהוד, בין הסגולות הידועות של הדבש, הוא היכולת שלו לחטא פצעים, הוא טוב גם לכוויות או לפצעים בפה. זה טוב בפה כי זה מתוק. זה כמו לשים כפית סוכר. אין הבדל. אם בא לך למרוח את עצמך בדבש, חיים שלך, לוסי. ובכל זאת, התכונות הרפואיות של הדבש לא מוכחות בשום מקום. שום מקום לא מוכח שדבש טוב לשיעול או שעוזר לצינון, הוא גם לא עוזר לעצירות נדב. אהוד איתנו בשידור חי. הרי הדבש, ממה הוא עשוי? פרוקטוז, גלוקוז, טיפה מים וקצת חומרים אחרים. אז למה, אהוד, אנחנו יודעים על הדבש את כל הטוב הזה שאנחנו יודעים? יחסי ציבור. לוסי, אהלן יורוויז'ן. חסויות ונחזור. מה זה כל הזה, באמת? מאמי, תביא לי דניס, או בס, או אמור, או קרפיון, או פורל, או אמנון, או בורי, או מוסר, או לברק. כאן דגים, רק תבחרי כבר דג ותאכלי לא את הראש. חזרנו, אם כן באווירה חגיגית זו, נחזור אל אהוד שוב. אהוד, איך הלחץ שם בפס הייצור של השופרות לקראת אחד? השופרות, זה אלפקה, או למה? מה זה? אלפקה. אלפקה? אלפקה. ברצינות, כאילו, מה הקשר? מה אתה מביא אותי? מה זה כל הילדים האלה פה עכשיו? לא, באמת, למה אתם מביאים אותי לפה? מה הקשר בכלל לאייטם ולמה שאנחנו עושים פה? הם באים לפה עכשיו, כאילו? אוי, אני אפילו לא יודע מה זה העץ הזה. לא, ברצינות. אז מה זה קשור עכשיו האקליפטוס? באמת? לא, מה זה קשור דבורים? ואני אומר לכם שאני אלרגי! אוי, אמן שהבן אדם הזה עדיין מועסק פה. תקשיב, תקוע לי בשן משהו. כל השידור. מה? הרג אותי. לא יודעת, אכלתי איזה... מה זה, מה אכלת? אכלתי סנדוויץ', אבל איזה משהו בינתי. נשאר מזה משהו. אתה רוצה לאכול? כאילו, זה היה זאת השאלה. כן, חשבתי שאת מתחילה שיחה על אוכל ודברים בשיניים, כי את יודעת שאני רעב, אני אומר פה כל הזמן ש... לא אמרתי לך שאני רעב לפני השידור?